היי, הגעתם לשיעורים של גרייס דיזיין. לי קוראים רן, והיום בביקורת אתר אנחנו נתקוף אתר שנקרא SEO-WHO, אתר לקידום אתרים בגוגל. אם אתם רוצים אישור פרטי, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של גרייס דיזיין לקורס גרפיקה, לראות פרטים, לקורס עיצוב גרפי. יש לכם דגש מיוחד על חוויית משתמש, UX, UI, ואתם יכולים לשלוח הודעה, ליצור קשר. אוקיי, בואו נתחיל. באתר SEO-WHO אפשר לראות בעיה חמורה, וזו התמונת רוחב שאמורה להיות על כל הרוחב, אבל בגלל שהיא לא מתאימה לכל הרוחב, עשו פה איזה משהו מוזר כזה, רקע שהולך ומשתנה, גם צבע, לא קשור בכלל לקרם הזה, לצהוב, כתום, שחור, ולכן דבר ראשון אנחנו צריכים להעיף אותה. אז אני אצלם את המסך עם תוכנה שנקראת LightShot, תוכנה חינמית, מאוד נוחה. אני אעתיק, אפתח פוטושופ, צור New, והוא כבר מזהה לי את הגודל, אני אעשה Create ו-Paste. אוקיי, התמונה של הרצים, בוא נגיד ואנחנו רוצים רצים, אז אני אפתח אתר שנקרא Pixabay, תמונות בחינם, לשימוש מסחרי גם. אז כבר הורדתי פה תמונה, רשמתי פשוט running פה, running, ותגיד למלא תמונות, כבר הורדתי, הנה תמונה, אני אפתח אותה גם בפוטושופ, ואני אמקם אותה באתר, אני אעלים אותה רגע, ואני אכין לה פה מקום, אני אצור אזור בחירה, לפי האזור הזה, אני אסתיר את האזור הזה, את זה אנחנו צריכים. אוקיי. זהו, זה האזור שלי, אני אדליק את התמונה, ייצור מסכה, ועכשיו אני יכול פה רק להעיף את החלק הזה. כבר זה נראה יותר טוב. אוקיי. פה נסתיר את זה, נדגום את הרקע. אוקיי. בואו נמקם את התמונה. יותר יפה. אחלה. אפשר לראות שיש פה... בואו נעלים את זה רגע. היה רשום פה טקסט, בדיקת מיקום בגוגל, בואו לגלו איפה אתם, אבל שימו לב שהבדיקת מיקום בגוגל חוזרת, אני מבין שזה הדבר הכי חשוב להם, היא חוזרת פה למעלה, פה בבאנר, ופה למטה שלוש פעמים. אני מבין שזה בקטע של שזה צריך להיות מאוד בולט בגוגל, אבל קצת מעייף לראות את זה ככה שלוש פעמים. לפחות פה אני לא רוצה, אז בוא נשאיר את הטקסט הזה, אני אקח את כלי הטקסט, נרשום פה, אני בפונט שממש לא קשור, בוא נבחר בני דה אסיסטנט, אוקיי, בואו, זה אנגלית, בואו, גלו איפה אתם ביחס המתחרים שלכם. אוקיי, נחזיר את התמונה, נעלה את זה למעלה, ונעשה פה איזה מלבן בצבע שחור, שיקיף את האזור הזה, נעשה שכבה מתחת, ואת הטקסט הזה אני רוצה לשנות את הצבע שלו, לפי הכתום שלהם, אז נדגום פה את הכתום הזה, מעולה, נמרכז אותו, אוקיי, אולי זה יכול להיות טיפה פחות גבוה, מעולה. את כל זה נקטין קצת, אוקיי, ונמרכז אותו בצורה כזאת. יפה, מאוד ברור.
התמונה הזאת, בגלל שיש פה כתום כזה, אני רוצה גם שהכתום הזה ישתלב בתמונה, אז אני אצור פה איזה שכבת התאמה של פוטו פילטר עם הכתום הזה. אוקיי, בוא נשתמש בכתום הזה, נעלה אותו את הדנסיטי, אופי, כתום. אז עכשיו התמונה הרבה יותר כתומה, אני לא רוצה את זה על הכל, אז אני קצת אסתיר פה בחלק הזה. שימו לב, המדריך הזה הוא לא נועד בשביל ללמד איך ליצור את זה, אלא איך לעצב, איך לעשות את זה נכון. מבחינה טכנית, זה, יש הרבה מאוד מדריכים שמראים איך לעבוד בפוטושופ. אוקיי, אז עכשיו התמונה מתחלפת מהצבע המקורי לצבע הכתום הזה. אפשר לראות לפני, אחרי. טוב, בואו נעבור לחלק הזה שלמעלה. הלוגו. הלוגו, אני עכשיו ב-100%, ככה רואים את זה במסך שלי, 24 אינץ'. הקידום אתרים עם תוצאות נורא קטן, קשה לראות. מה זה seoschool.coil, ממש מיותר, שם האתר. אז בואו נטפל בזה. דבר ראשון, אני אסתיר פה את החתיכה הזאת, ואני רוצה להגדיל את הקידום אתרים, מקטין רק את הפונט. קידום אתרים עם תוצאות, נשנה אותו ללבן. אוקיי, ונמקם אותו בצורה כזאת, נעלים אותו רגע, לא מפריע לי בעצם. עכשיו מפה אני אקח את הזכוכית מגדלת, ואני אפנה מקום לטקסט הזה, שאם אני אגדיל אותו הוא יעלה על הזכוכית מגדלת, אז אני לא רוצה. אז אני רוצה לעשות לו משהו כזה. מה שקרה פה זה שהמלבן השחור ששמתי פה מופיע מעל ומפריע לי, אז אני רק את הדבר הזה אשכפל לשכבה חדשה, יעלה אותו, מעל וסובב אותו בצורה כזאת. בוא נמחק פה את הקשקוש הזה. פה אני אסתיר את הקודם, וכמובן גם את זה. ועכשיו אני יכול לחזור ל-100% ולהגדיל כדי שאני אראה את זה בגודל האמיתי. הרבה יותר טוב. יש פה את זה. קשקוש. אוקיי, הלוגו הרבה יותר ברור. בואו נעבור לחלק הזה. יש לנו פה את הלוגו של גוגל פלוס, יש לנו אותו גם בצד שמאל, מיותר. סתם תופס לי פה מקום, לא רוצה אותו. סיפור. זה דבר, כמובן שכל זה צריך לזוז קצת בצורה כזאת. זה אני אעיף, דליט, ופה אני אסתיר אותו. נבדוק. אוקיי, נעלה אותו קצת, שיהיה באמצע, אולי באמצע, גם המספר טלפון לא נראה באמצע, שם אותו, שים פה. אוקיי, מה שנגענו פה זה בחלק העליון יותר, ולא בשאר האתר.
אני רוצה להכניס פה את כל מה שעשיתי לתיקייה, ובואו נראה, גדיל קצת, ושצריך לראות בגודל הזה, בואו נראה לפני, אחרי, אפשר לראות איזה הבדל. זהו, מקווה שהמדריך עזר לכם, נתראה בשיעורים הבאים. ביי.